זה ככה, זה ארבע פעמים, אבל הפעם השנייה היא got to get you in, got to get you in, אוקיי? אז זה got to get you into my life, ואז יש got to get you in, got to get you in. זה הפעם השנייה היא המוערכת, אוקיי? אז הראשונה, השלישית והרביעית זה מה שאמרתי קודם. עוד פעם, עוד פעם. אל תדאגו. Get you into my life.